איתכם, גל הירש בתל אביב. דובר אתמול על הפסקת אש. הג'יהאד פנה למצרים, אבל הוא רצה לחזור על הריטואל הזה שהוא מבקש הפסקת אש, אבל ממשיך לתת את המכות כדי לצאת איכשהו פחות חבול. ישראל לא קיבלה את המשוואה הזאת והמשיכה להלום ולסכל ולחסל, והנה אנחנו ממשיכים. זאת אומרת, אף אחד לא ירד מהעץ בעצם. אנחנו נערכים כמובן להמשך המבצע הזה. לא מדובר פה במשהו שהודיעו על סיומו. גם אתמול איילה בתוכנית אצלך הגיע המידע על כך שצפויה הפסקת אש בתשע בערב, וגיליתי ספקנות קלה לגבי זה, כי הסבב הזה מתנהג בשורה קצת שונה, משום שאנחנו רואים קודם כל שגם האופן שבו הג'יהאד האסלאמי פתח באש, הוא פתח אחרי הרבה מאוד זמן, שלא כמו במקרים אחרים, וכשמדברים על להפסיק ומתנים את זה בהפסקת סיכולים ממוקדים, אז כמובן שאנחנו לא מסכימים לדבר הזה, ולכן הציבור צריך להיות ערוך להמשך המערכה. מה שממש מדאיג אותי מאוד, שלא לומר שאני מופתע, זה מכך שהערב בתל אביב אושר מופע המוני. בפארק הירקון. הזוי. כאשר בדקתי את הדברים קודם לכן, וזה אחרי שאתמול בת משפחתי הייתה אמורה להיות במופע קטן ומצומצם במועדון, וביטלו את המופע. והיום מתקיים בפארק הירקון אירוע שאושר וביצעו תרחישים ובדקו את הדברים. מי אישר אותו? אושר לטענת הגורמים על ידי כל מי שצריך וכולי. בעיניי זה פשוט, אני פשוט לא האמנתי למשמע אוזניי. אוקיי. וזה אחרי שאנחנו רואים שיש מתחים אל המרכז. אוקיי. וצריך גם לומר, נתפלל שזה יעבור בשלום, אבל שטות שהצליחה היא עדיין שטות.